הם שמרו את התירוץ שלי וקיבלו את קבל האמת למי שיאמרו. שאלו אותי פעם, למה אני תקפתי פה פעם בשיעור, אחד הרבנים תקפתי. למה? בוא תראה, אם הוא היה מקבל, מודה על האמת, אוקיי, בסדר גמור, מודה על האמת, רבניה, גמוה, מודה לרבנן, אנשים חיים, גמרא, עבודה זרה, נותנו מפורש שאחד הדברים שאדם זוכה לכוון על איבא דאמת, מה הזכות לזה? שואלים, אני רוצה לזכות לכוון על איבא דאמת, כותב שיעור. ‫בא נזכה, מודים דה רבנן. ‫זה, הייתי בחוץ היום ב-17, 18, ‫המרן כתב לי מכתב לישיבה, ‫לבטתי בישיבה חוץ לעיר, ‫ולא היה טלפוני כמו היום, ‫והיה טלפון אחד ציבורי עם מלא ‫הסימונים, ‫שכל עשר שניות נופל על הסימון, ‫אז לא היה לתצל, לי אפשרות לצלצל, ‫הרבע שייך גלויות. ‫והייתי שולח להם חזרה. ‫באחד המכתבים, הרב כותב לי, ‫במפורש, את ההנחיה בדרך של לימוד. עובדה שאני לפעמים אוהב להתווכח, כמו כל תמיד, כמו כל נברך, מה, איזה, מודין דרבני אלה של אתה רוצה לזכור את החמנה לבעד האמת, תודה על האמת, תמיד. כשאני רואה אחד שלא מודה על האמת, שאני מוכיח לו מוטות ומופתים, אם היה אפשר לעשות קודם את המדרש, לו מה שכתוב בגמרא, הייתי עושה את זה. ומתעקש, מתעקש דבר הזה, אז זה מגיז, זה אורי עליהם, מה אתה מתעקש? תודה, תקבל את האמת שאמרו, ייאמר לזכותם. אותו אחד שהוציא את המשקבילים, ואחר כך ידעתי מי זה עשה את זה, הוא כתב על הרב בספר שלו, ראיתי כאלה שצועקים וחלקרי עוז, ואומרים שלא להגיד בחור בראשון חושב יוצאים מידי חובה, והוא חולק על הרב, טוב תחלוק, אבל לא המילים האלו? למה צועקים וחלקרי, למה המילים האלו? שימה, גם מה שהוא עשה את הפשקוויל הזה, הוא עשה חץ, ואחר כך הוא הודה, אמרו לו, מה אתה רוצה? מה עשית חץ? הרבה דיבר משהו אחר, וזה משהו אחר, מה אתה רוצה? שתק, לא היה מה לעלות. אבל בספר לא השאיר את ההשגה עליי, לא, לא תיקן את זה. חבל, זה היה עולה פלטה להחליף כל העבוד. כשיש עליהם 32 דולר להחליף פלטה, לתקן את האות הזו. איך אפשר להשאיר לדורות הערה כזו שהיא לא, הערה לא נכונה? זה הערה לא נכונה. לכן, מסקנה כמו דברי אחידה. רק רוצה להדגיד